כן, אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון, לעוד ריקאפ. בסרטון של היום אני אעשה לכם ריקאפ על העסקה שלקחתי היום, ב-11 לשביעי 2025, בשעה בערך 10:37, זאת אומרת 5:37 שעון ישראל. קצת רקע על העסקה, על היום. בכלל לא תכננתי לסחור, יום שישי אני מאוד אוהב את היום הזה מבחינת מסחר, אבל אני לא אוהב לסחור ביום שישי כי בדרך כלל אם אתם מפסידים אתם מבואסים, גם אם אתם ממושמעים, שאומרים לכם שסוחרים ממושמעים, לא מתרגשים, לא מניצחונות ומפסדים, אז זה לא נכון לדעתי. גם אם אתה ממש ממושמע, אין מה לעשות, אם הפסדת אתה תהיה קצת מבואס, וזה בסדר, כל עוד אתה לא נוקם והכל, ואתה באמת נטו על מה שקרה, אז סבבה. ואם ניצחת אז אתה יותר שמח. עכשיו אני לא הייתי על הגרף בכלל, כי הייתי בים, היה מאוד מאוד יום יפה, אז הייתי בים, לא תכננתי בכלל לעלות על הגרף, ובדיוק חזרתי, התקלחתי והכל, פתאום אני עליתי על הגרף, השעה הייתה בערך 5:30, ואמרתי בוא נראה, אולי יש לנו הזדמנות לראות עסקה. בכלל לא היה לי תאמת בראש הזדמנות, לא היה לי חשיבה על עסקה, אבל ראיתי שיש סטאפ מאוד מאוד יפה, אז אמרתי למה לא שניקח את זה. בואו נעשה לכם רקע על מה היה. זה גרף 15 דקתי, נפתח פה גם את ה-ES, שיהיה לנו הכל ביחד. אני רק אעשה גם, איך אני עושה את זה? דבר כזה. אוקיי. איך אני... יופי. אוקיי, אז דבר שהיה לנו הוא דבר כזה. היה לנו את הגאפ הזה כאן, אוקיי? בשעה 8, אוקיי, ב-Q2. לא, את האמת שלא התייחסתי לתורות רבעים, עכשיו את האמת רציתי לבדוק אם זה היה באותו Q, זה היה יותר מגניב, אבל בסדר. אוקיי, אז בעיקרון מה שהיה לנו, זה היה לנו fair value בשעה 8 של 15 דקתים. אוקיי, כאן, שנכנסנו עליו, כמו שאתם רואים, טאפ וירידה כלפי מטה. פה לא היינו בכלל קרובים, אז יש לנו כאן SMT fill. אוקיי, זה לגבי ה-ES, אוקיי, זה לגבי הגאפ הזה שמופיע כאן. בואו נריץ עוד פה אחורה. אוקיי, אז לאחר הגאפ הזה, מה שהיה לנו דבר כזה, אני מחכה כזה שיהיה לנו יותר קלפיים, ונריץ עוד אחורה, שבאמת נראה את הרגע שאנחנו נוגעים בגאפ. ברגע שנגענו בגאפ, אני הייתי על הגרף 2 דקות, אוקיי? ובעצם רציתי שאנחנו ניצור פה CSD, אוקיי? Change in state of delivery, מאוד מאוד פשוט. עשינו את זה ככה, שיהיה לנו יפה ונקי. אוקיי, אז רציתי שניקח את הגבוה הזה. למה הגבוה הזה? זה הגבוה של הנר הפוך לתנועה שלנו. יש לנו פה תנועה שהיא עולה, אוקיי? תנועה כלפי מעלה, וזה יהיה ה-CSD. למה? כי הוא הנר השחור, אוקיי? הוא הנר ההפוך לתנועה שלנו. אם התנועה שלנו כלפי מעלה, אז זה הנר שישנה לנו את המבנה המגמה, ואותו דבר להפוך. אם אנחנו רק יורדים, אז הנר הירוק הוא זה שישנה לנו את המבנה המגמה. אוקיי? אז ירדנו בצורה מאוד מאוד יפה. יצרנו פה גם גאפ, מה שנתן לי עוד אישור. אוקיי? הכניסה שלי התבצעה פה. אוקיי? בגרף של NQ זה כן סגר. אז נכנסתי ממש כאן. סטופ שלי היה פה. טייק פרופיט שלי היה כאן. זה מראה את זה עם חוזה אחד. אני חושב שזה היה 12 חוזים לדעתי. אני לא סגור על המספר. זה היה בערך ככה. אוקיי? ואז מה ככה. ובעצם נכנסתי לעסקה. על הסגירה של הגאפ, היה פה סגירה, פה זה לא מופיע כי אני על ה-MNQ, אבל היה סגירה. אוקיי? כאן היה לנו, נוצר לנו גאפ. forever model, אוקיי? מאוד מאוד פשוט. SMT, אמנם לא SMT רגיל, SMT fill, סגירה. לא היה פה סגירה של גוף, מה שנותן לי עוד אישור. יש לנו CSD, fair value gap, אין לנו פה inversion, יש fair value gap במקום. זה בסדר גמור. עכשיו, פה בשלב הזה, אם תראו בתמונה, ותראו מה שהיה, כתבתי פה break סימן שאלה. אוקיי, למה כתבתי פה break סימן שאלה? כי לא ציפיתי שאנחנו נחזור לגאפ הזה. הסיבה שלא ציפיתי שנחזור לגאפ הזה, זה כי הנר הזה היה 15 נקודות כלפי מטה, והוא היה מאוד חזק. לא ציפיתי שבשלב הזה אנחנו נחזור לנקודה הזאת, אוקיי? עכשיו, מה שהיה פה, שבעצם אחרי שראיתי שהנר הזה הגיב בצורה הזאת, כמו שאמרתי לכם, אמרתי וואו, חוק הוואו, אני מקדם סטופ עוד, אוקיי? אין לנו סיבה לחזור לגאפ, אז אנחנו נגיע לפה. אז קידמתי את הסטופ שלי כבר לשלב הזה.
הטייק פרופיט, הפיינל טייק פרופיט שלי היה כאן, אוקיי, $1,242, ואני לקחתי את כל הרווחים, משהו כמו כאן, אוקיי, משהו כזה בערך, משהו כזה כאן, קצת מתחת ל-True Day Open, אני כבר אראה לכם. אוקיי, אז בואו נריץ את הגרף. אוקיי. וכל הרווחים בערך נלקחו כאן, על הסגירה של הנר של ה-True Day Open, זה היה פה, אוקיי, בגרף דקתי, אוקיי, כאן לקחתי את כל הרווחים. ממש כאן. עכשיו פה בעסקה, הטוט פרוסס שלי זה איך היה הקידומים, בואו נעשה לכם שנייה סדר, איך היה הקידומים, ירדנו כלפי מטה, יצרנו פה סווינג היי, קידמתי את הסטופ שלי לכניסה, ויצרנו פה עוד סווינג היי, חיכיתי שנתרחק ממנו, עוד קידום, ובשלב הזה אני כבר יצאתי, אז הקידום הזה כבר לא רלוונטי, אבל הבנתם את העיקרון, אם הייתי ממשיך, הייתי עושה אותו דבר. אוקיי, הסיבה שיצאתי פה זה כי זה היה עם קידום, ואז זה שם אותי, זאת אומרת, עשיתי את הדבר הזה, משהו כזה, ואז היה פה קידום וקיבלתי סטופ בקידום, זה קידום מאוד אגרסיבי, אבל לא היה לי בעיה עם זה. מי ששואל איך עשיתי, אם עשיתי בערך $517, אוקיי, אבל זה היה כפול 3 משתמשים, אוקיי, 3 חשבונות, אז זה למה הכותרת, כי זה יוצא רווח יותר גדול, וזה המטרה, למנף את החשבונות, למנף את הכוח שחברות נוסטר נותנות לכם. ובואו נראה שנייה, אני רוצה לעשות ריפליי, ולהראות לכם איך הייתי מתנהל במידה, ועדיין הייתי בעסקה. אוקיי. בטעות נכנסים 36 חוזים פה בריפליי, לא להתייחס. אוקיי, אז ירדנו, כמו שאמרנו, סווינג היי, קידום. מה זה סווינג היי? שוב, אני אזכיר למי שלא יודע, הנר הזה, אוקיי, הוא גבוה יותר מהנר שלפניו ומהנר שאחריו, זאת אומרת הוא סווינג היי, לנר נמוך, למשל ניקח את הדוגמה הזאת, אם אני בלונג ואני רוצה לקדם לפי סווינג לא סווינג היי, אז הנר הזה הוא יותר גבוה, יותר נמוך מהנר של אחריו ומהנר שלפניו, אז הוא סווינג לואו. שוב, חשוב שנתרחק מזה, זאת אומרת, במידה ואני כאן, אני עדיין, לא יודע במידה ואני כאן, אבל נגיד אני כאן, אוקיי, זה סווינג היי, אני לא אקדם, כי אני רוצה להתרחק מהסווינג היי הזה, זה יכול להיות או בנקודות או בזה, אתם יכולים להציב לכם כל, לא יודע, איזה משהו קבוע, איזה 10 נקודות למשל, ואתם מקדמים, שוב, תלוי בכם, זה נר שהוא יחסית חזק, כלפי מטה, אני מקדם את הסטופ לכאן, ממשיך, שוב פעם עלינו, תיקון קטן, ושוב, זה נר מאוד מאוד גדול, קידום לפה. הסיבה שאני קידמתי סטופ מאוד אגרסיבי, כי הנר הזה באמת היה מאוד אגרסיבי, וגם תכננתי בלי קשר לקחת פה פרשל של חצי מהעסקה שלי עוד לפני שנכנסתי, אז לקחתי פה באמת, כאילו, תכננתי פה לקחת את הפרשל, במקום לקחת את הפרשל קידמתי את הסטופ לפה, כדי לסחוט עוד ממה שאני יכול. זאת אומרת שאם היינו ממשיכים לרדת, הייתי יכול לסחוט עוד רווח, במקום לקחת פרשל. בשלב הזה, אם לא הייתי מקדם סטופ לפה, מה הייתי עושה? שטוב, יש לנו שתי גפים אחד אחרי השני, אין לנו סיבה לחזור לגפ הזה. הייתי מקדם לאזורים האלה של True Day Open. אוקיי, תחשבו שאם לא הייתי מקדם, אם הייתי מקדם לכאן, המצב של העסקה יכול להיות אחרת. שוב, יש לנו כאן סווינג היי, מקדם לפה, והיינו יוצאים בסטופ. אז בערך היינו יוצאים אותו דבר, אז זה לא כל כך משנה לנו, אבל זה יצא מאוד מאוד מגניב. בסופו של דבר, מה שכן, זה שהעסקה כן הגיעה ל-sell side liquidity, והמשיכה לרדת עוד ועוד ועוד. עסקה באמת מדהימה, מי שתפס את כל התנועה, כל הכבוד, משהו כמו 76 נקודות, אמנם אני תפסתי אך ורק משהו כמו 24.5 נקודות, טיפה פחות, סליחה, לקחתי אותה מפה, כן, 24.75 נקודות, עסקה מאוד מאוד כלילה, רווח קטן, אמנם, מה זה קטן? כאילו $517 על תיק זה לא כזה הרבה, אבל שאתה מכפיל את זה פי 3 תיקים, זה כבר יוצא באמת רווח יפה מאוד. זה הכל חברים, forever model, באמת forever לכל החיים, לדעתי באמת המודל הכי, לא הייתי רוצה להגיד פשוט, אבל הכי טוב שאני שכרתי בו אי פעם, ושכרתי על המון אסטרטגיות, אני שוכר עם המודל הזה כבר המון זמן, וזהו חברים, רק כמה דוגמאות קטנות שרציתי רק להוסיף, הרבה שאלו אותי לגבי CSD, אז הנה אני עונה פה בקצרה מאוד. CSD, אוקיי, איך אני מותח סטנדרט דיוויאשן? אם אני אקח סטנדרט דיוויאשן למשל, 2 דקות, שזה מה ששכרתי עליו, אוקיי, אני מתח סטנדרט דיוויאשן,
אני אראה שמהאזורים של 2, 2.5, אוקיי? תראו איך הגרף עלה וזינק, אוקיי? אז מאוד חשוב לדעת איך מותחים סטנדרט דיוויאשן, כי זה הנקודה שיכולה להיות לכם ה-final take profit, מאוד פשוט, אוקיי? יש לנו את העלייה הזאת כלפי מעלה, אוקיי? עלינו, בלמנו איפשהו, איפה בלמנו? ב-SMT, ב-sell side, לא משנה מה, אוקיי? עכשיו, איפה ה-CSD שלנו? פה, למה פה? עכשיו, כל העלייה הזאתי, אוקיי? יש לנו פה כל העלייה הזאתי, ואז יש לנו גם את כל העלייה הזאתי. כי יש נר אחד שמפריד ביניהם, זה יכול להיות גם שתי נרות. אם אני אלך למשל עם גרף 3 דקות, אני יכול לראות שיש פה שתי נרות, אוקיי? עכשיו, זה סוג של V-shape, זה מה שאתם רוצים לראות, אוקיי? ובעצם סגירה מתחת לנר הזה, אוקיי? הנגדי לכיוון, הוא בעצם CSD, אוקיי? איך מותחים סטנדרט דיוויאשן? יש לנו פה את ה-CSD. איפה הנמוך של ה-CSD? זה לא הנמוך של ה-CSD, אוקיי? זה הנמוך של ה-CSD. אז אנחנו לוקחים מפה את הסטנדרט דיוויאשן ומותחים עד לגבוה של ה-CSD, זאת אומרת הגבוה האחרון שנלקח. סליחה, אני צריך לעשות את זה הפוך. איפה הגבוה האחרון שנלקח? זה הגבוה האחרון שנלקח. אוקיי, ה-CSD, הגבוה שלו, לקח את הגבוה הזה, שזה הגבוה האחרון. אני מותח מפה לפה, ויש לי בעצם סטנדרט דיוויאשן, אני יכול להבין לאיפה הגרף ילך והכל. מפה אתם רואים שהוא רק יגיב כלפי מעלה, לקח את ה-buy side הזה, שוב זה תמיד קורה שבעסקאות, אז כל מי שלקח עסקה על סמך הסטנדרט דיוויאשן, יכל לקחת פה long מהאינברז'ן הזה או משהו כזה, בגרף דקה למשל, מי שלוקח פה יכל לעשות באמת גם long גם short, ממש פינג פונג, וזה הכל חברים, זה היה הריקאפ שלנו להיום. אני משתדל לעשות לכם עוד סרטונים ולייבים, כמובן אנחנו עושים הרבה לייבים בזמן האחרון, אז תהיו מעודכנים, כנסו לקבוצות הוואטסאפ, הכל בחינם, אני לא מוכר לכם כלום, וזהו חברים, אנחנו נתראה בסרטון הבא או בלייב. Peace.